Shalom, bonjour, Arav Ben-Dan, Eli Ben-Dan. Bonjour, comment ça va? למי שעוד לא מכיר, מי הוא הרב אלי בן-דן? אני נולדתי במרוקו, עליתי לארץ בגיל שנתיים וחצי. רוב שנותיי הבוגרות גרתי בבאר שבע, למדתי בבאר שבע. בית ספר תיכון למדתי בירושלים, בישיבה תיכונית נתיב מאיר. אחר מכן למדתי במרכז הרב, הייתי מקימי היישוב חספין. לאחר מכן נקראתי להיות ראש הלשכה של הרב אליהו, היה לי הכבוד הגדול להיות ראש הלשכה של הרב אליהו, להכיר אותו מקרוב. כמעט שבע שנים עבדתי איתו כרב ראשי לישראל. אחר כך התמניתי להיות מנהל בתי הדין הרבניים, 21 שנים. בין לבין, ברוך השם, התחתנתי, נולדו לי 9 ילדים, יש לי גם נכדים, והייתי בצבא, הייתי מפקד בחיל התותחנים, קצין באגד ארטילרי, ועשיתי הרבה פעילויות למען עם ישראל. הייתי תמיד ליד הפוליטיקה, לא בתוך, אבל ליד, כי בכל אופן התפקיד הזה הוא תפקיד מאוד מחייב אותך עם קשר עם הרבה מאוד פוליטיקאים ואנשי ציבור. מזלי הטוב, חברים טובים קראו לי, אמרו לי, בוא, אנחנו חושבים שאתה מתאים וראוי, בוא תנסה להיכנס לפוליטיקה. ובדקתי, והחלטתי שאני נכנס. עם כל הקשיים, אני מוכן להמשיך לתרום לעם ישראל. מה הנושא הכי חשוב שהרב מעוניין לקדם בכנסת? אני חושב שבוודאי בשלב הראשון אני אתמקד בקידום ערכי המשפחה היהודית. אני חושב שהמשפחה בעם ישראל היא הבסיס לקיומו של העם. ואין ספק שבשנים האחרונות יש התרופפות. אני חושב שאני אקדם את התחום הזה של ערכי המשפחה, חיזוק חיי המשפחה, חיזוק הקשר בין ההורים לבין הילדים. גם כשהורים שמתגרשים עדיין צריכים לדעת שיש ילדים באמצע וצריכים לעזור להם לקדם אותם. בנוסף, אני חושב שכל חיי התורה, חיי הרבנות, זה נושאים שקרובים אליי. אני מניח שיהיו עוד הרבה נושאים אחרים. החיבור בין ציונות ויהדות ותורה, איך זה בעצם בא לידי ביטוי בתוכנית של הבית היהודי? תראה, אנחנו, אפשר להגיד, המוטו המרכזי של המפלגה, הוא כפי שבזמנו אמר הרב קוק, מצד אחד לחדש את הישן, ולקדש את החדש. אנחנו רוצים באמת כל דבר שהוא נוגע לחיים הטבעיים של מדינת ישראל, של העם בישראל, לשים בו גם דבר של קדושה. כי יש הרבה מאוד חול בחיים של מדינה. המדינה צריכה להתעסק במסחר, בחקלאות, בחיים, ביחסי חוץ, והרבה מאוד דברים אחרים שנוגעים לחיים השוטפים של המדינה. אבל לקחת את החיים הללו ולצקת בהם גם תוכן רוחני, תוכן של קדושה, זה הבית היהודי. אנחנו רוצים לקרב את כל עם ישראל כולו לערכים של תורה ומצוות, ולערכים של יהדות, שערכים של מסחר ביושר, בהגינות, בכל הערכים הללו, זה הדברים שמאפיינים את הבית היהודי. הרב הוא בעצם דמות תורנית מאוד ידועה ופעילה. איך זה מסתדר עם מפלגה שמתחדשת, עם הדמויות החדשות, עם פעילים ואנשים שאולי אינם דתיים? אנחנו, מבחינת ההתחדשות, אנחנו כבני תורה יודעים שאנחנו כל יום מתחדשים. כל יום יהיו בעיניך כחדשים, אומרים לנו חז"ל, ואנחנו כל שנה מתחילים את התורה מחדש. למה? כי אנחנו רוצים באמת לחפש דברים חדשים. מבחינת ההתחדשות זה ודאי דבר שמתאים לנו מאוד. לגבי אנשים, גם ציבור שאיננו שומר תורה ומצוות, אנחנו יש לנו ציבור מגוון מכל הגוונים, וביחד אנחנו בונים את הציבור השלם המלא. וזו ההזדמנות לקרוא לכל הציבור העולים מצרפת לבוא להיות שותפים איתנו, יחד איתנו להנהיג את המדינה על כל שכבותיה ועל כל גווניה, לקרב אותם לערכי התורה והיהדות. הרב בטח מכיר את הציבור הצרפתי, העולים החדשים מצרפת, שמאוד מחוברים לתורה וליהדות. איך בעצם הבית היהודי יכול להיות מפלגה בשבילם יותר אולי ממפלגת ש"ס? אני חושב שהבית היהודי זה המקום הטבעי ביותר לעולים מצרפת. העולים מצרפת הם מאופיינים, הם ציוניים, הם אוהבי תורה, ובעיקר אוהבי הארץ, אוהבי המדינה, אוהבים את צה"ל, ומתחברים לעם ישראל כולו. הבית היהודי זה המקום היחיד שבו הם מקבלים את התשובה השלמה, המלאה. גם אהבת תורה, גם אהבת עם ישראל, גם אהבת ארץ ישראל וגם אהבת המדינה ואהבת הצבא.
אז אם רוצים תשובה שלמה לכל המגוון הצרכים שלהם, הבית היהודי זה המקום היחיד שהם מקבלים את התשובה המלאה. הרב, תודה רבה על הזמן שהקדשת לנו. תודה רבה ולהתראות. תודה רבה, אובואר, להתראות. ניפגש כולנו ב-22 בינואר, בעזרת השם, י' א' בשבט. זה היום שבו כולנו ניפגש ונצביע לבית היהודי. בעזרת השם, נחזק את הבית היהודי, שהוא יחזק את מדינת ישראל כולה.